מצלמת האבטחה במעון אפרוחים שביישוב חבר בחבל תענך תיעדה 20 מעשי אלימות כלפי 11 מילדי הפעוטון, כולם בני פחות משלוש, שניים מהם הצעירים יותר, בני שנה וחצי בלבד. הנפות בכוח מהיד ומהשיער, הושבה בכוח, התחות במזרנים וגם טלטולים, סתירות ובעיתות, כל אלו נקלטו בפרק זמן של שבוע וחצי בלבד. מי ריחם על הילדים שלנו שהם כאלה קטנים שהם חטפו יום יום? ועל מה אנחנו יודעים? על שבועיים? על שבועיים כמה מקרי התעללות, איזה רוע מכוון. איך את יכולה לגרור ילד ברצפה? איך את יכולה לסגור עליו את השמיכה? איך אפשר? כתב אישום מוגש היום לבית המשפט המחוזי בנצרת נגד הגננת קרמית קון בת ה-50 מהמושב רמאון, שמואשמת בהתעללות באחד הילדים שגילו פחות משנתיים ובתקיפה של ילד נוסף. הסייעת יערית פנחס בת 37 מהמושב פרזון, שכלפיה הופנתה תלונה שהוגשה למשטרה על ידי סייעת אחרת במעון, מואשמת בעשרה סעיפים של תקיפת פעוטות. הנה הסטן! הנה הסטניות! גם בדיון היום סערו ארוחות. ההורים, שבחלקם הביעו אמון בגננת גם לאחר הגשת התלונה, התפרצו לעברן של שתי הנאשמות ולעבר בני משפחתן שהגיעו אף הם לדיון. אחד מבני המשפחה החזיר בתנועת יד לעברם של ההורים. כל הרוע שלהם, כל האנשים שהילדים שלנו היו בלי אוכל ימים שלמים, בלי אוכל, מכות, התחות ברצפה, משיכות בשיער, בלי אף רחמים, על אף ילד. ילדים שפשוט באו לסרט אימה. הילד שלי פשוט חווה את זה כל לילה. שתי הנאשמות עצורות מזה שבועיים, בחקירתן הן מסרו גרסה ביחס לחלק ממעשי האלימות שהוצגו להן, ולאחרים סרבו להתייחס. כשאני צפיתי במצלמות בתחילת החקירה, הזדעזעתי לראות דפוס פעולה אלים כלפי מספר רב של קטינים במעון. הבנו שיש פה אירוע חמור מאוד. בית המשפט העריך היום את מעצרן של השתיים עד ליום שני, אז התקיים דיון בבקשה לשחררן בתנאים מגבילים. משפטן ייפתח בשבועות הקרובים.